שרציתי. אמרתי, אם לעבור לפה, זה במקום שבאמת אומרים בית על הים. מרק זאבי גר כחצי שנה בעיירת חוף ליד לארנקה, העיר השנייה בגודלה בקפריסין. מהבית הפרטי על הים, שעלה לו כמו דירת 4 חדרים ברמת גן, מנהל את הפיתוח הטכנולוגי שלו. אנחנו מוכרים היום מאות דירות מרחוק, בלי שאנשים מגיעים. אין צורך. אנחנו למעשה נכנסים לתוך פרויקט בלארנקה, יכולים לראות הכל. אנחנו רואים את כל הסביבה שלו, את המרחק שלו לים, 3 דקות לים, לכל מקום אחר, הוא ליד האוניברסיטה. אני יכול להסתובב בתוכו, אנחנו יכולים לעבור בין החדרים. אנחנו מדברים על מאות דירות שנמכרות בחודש. זה לא המעבר הראשון שלו מחוץ לישראל, אחרי ארצות הברית ולונדון, בחר דווקא בקפריסין. בלארנקה מדברים על 4,000 איש. ישראלים. אני מעריך שחצי מהם הגיעו בשנה וחצי, שנתיים האחרונות. יש פה 15 טיסות ביום. בין 50 ל-100 יורו. אין יותר פשוט מזה, ואני נהנה משני העולמות. אפשר להישאר ישראלי בישראל, ואפשר להיות ישראלי בקפריסין. קפריסין זו לא רק קרבה לישראל ומחירי דירות נמוכים. כדי למשוך אוכלוסייה זרה חזקה, המדינה נותנת הטבות מס לחברות טכנולוגיה, 2.5% לעומת 23% בישראל. ניתן להעסיק עובדים מכל מקום בעולם, ואם תעמדו בתנאים של התוכנית המדינית להשקעה בטכנולוגיה, תקבלו בתוך 5 שנים אזרחות קפריסאית, שהיא חלק מהאיחוד האירופי. 70% מרוכשי הדירות היום בקפריסין זה ישראלים. הם כולם הקימו מערכי מחירות לישראל, עובדים פה אנשים ישראלים שהם מוכרים לישראלים בארץ. זאת אומרת, בנו פה ממש אופרציה שמבוססת להביא קהל ישראלי.